הקיץ לגמרי כאן, והחופים מלאים. אבל שאלה אחת מטרידה אותי כבר די הרבה זמן. מהו החוף הטוב ביותר בישראל? לקחתי איתי את אדל, וביחד יצאנו למסע מחוף לחוף בחיפוש אחר החוף המושלם. חוף ניצנים אומר לך משהו? כן, נינת. יפה. כוכב רד, גמר, הייתי דעת בת ארבע. היית באמת בת ארבע, אבל בלי קשר זה גם חוף שהוא שמורת טבע, זאת אומרת, מה זה אומר בעצם? שאסור לגעת בו. אז הוא נשאר בצורה הטבעית שלו, וזה אמור להיות חוף מדהים. זאת אומרת שהוא נקי ומהמם. בדיוק. וואו, תראה איזה גלים, מה קרה? איזה גלים יש, איזה כיף. טוב, זה ממש טירונות להגיע מהכביש פה לחוף. כן. אין מצב להגיע לפה בלי רכב, זה בלתי אפשרי. מה, שלחת אותי לבד? אוקיי. בהצלחה. הביתה. ואימא שלי הביתה. וואו. וואו, וואו, וואו. מה זה? דברתי לך. טוב, בואי נלך לים. אני לא מנה, אבל למה לא מנקים את השירותים? טוב, יש ספסלים, יש שמשיות, יש דשא, תכלס אין בו כלום. בסדר, אז מה, אבל עדיין החוף יפה. חוץ מהשירותים שזה חרדות. עכשיו, אחרי שבדקת את השירותים המאוד נקיים שלנו, אפשר גם תלך לבדוק את המים. אוקיי, אין בעיה. אני פה. מה, אתה בא לפה לגלוש במיוחד? לא, אני עובד פה. אתה עובד פה? איפה? פה, במגדל אני המציל. אתה גם המציל? כן. כמה שנים אתה גולש? 40 שנה. מה 40 שנה? 40 שנה, התחלתי בגיל 8. אתה בן 48? אני בן 48. די. מה זה היה, השקט הנפשי, איך הוא שומר עליך צעיר? איזה יופי. יאללה, בואי נראה את המסעדה של החוף. אוקיי, פחות נראה את המסעדה של החוף, היא סגורה. היא סגורה וחושך, איך חשבת בכלל שהמסעדה פתוחה? לא נורא, אבל שימי לב, מה כן, יש פה כספומט שאת זה עוד לא ראיתי בשום חוף. כן, שגם הוא אינו פעיל. הפסדת לקוחה טובה. יאללה, בואי נמשיך. בוא.